שאיזה נביא ידע שכל נביא אמת חייב להיות חייל קרבי. משה, משה, איזה מצביא, תורה כל כך טובה הביא. בקיבוץ בערבה, הרשת טרקטור תלול מסלול. למד אם לא תחוש, אל תצפה לקצור יבוא. ושם למדתי לפעמים, האבנים גם הם יהיו. ובסודו של הגרעין, בזמן שלום ושעת חירום. משה, משה, איזה מצביא, תורה כל כך טובה הביא. ששלח את המרגלים, לדור את נען אז מפעל. היו קוראים לאיש כזה בלשון ימינו ראש אמן. בתוך היער הסתבור של בעיות המלחמות, ניצב איתן בשערות, תמיד משה היה אלון. משה, משה, איזה מצביא, תורה כל כך טובה הביא. באינתיפאדת הדמים, שלח אגרוף איתם חובר, בנה לנו חומת מגן, ולא ישב על הגדר. תמיד החזיק את המצפון